לטיולים שאני הייתי צריך להוביל אותו, ואחרי שהוא בוטל, אז הפצנו ביחד עם עמיתים. אני רוב האנשים פה, אני לא מכיר אותם כל כך, אני מניח שהם הגיעו דרך קבוצת עמיתים. בכל אופן, לכולם ברוכים הבאים, ואז הצטרפתם לטיול הבוקר שלנו, מעבר לטיול לילה. טוב, אז ברוכים הבאים לרכס הראש, או שמכונה גם שייח' זייתון. התוכנית שלנו היום היא לסייר על הפסגה, ולפי הזמן והמצב יכול להיות שנרד לעוד חירבה שהיא קצת יותר בוואדי. בכל אופן, אנחנו נחזור לרכבים ונחזור איך שהגענו. כאן מפאת הקרבה לכפר בתוניה, אנחנו רק באתר הזה אנחנו נשתדל לסרוק אותו כמה שיותר מהר, להתרשם, ואת כל הדיבורים אנחנו נעשה קצת יותר למעלה. זו לא החנייה של הרכבים, אנחנו נחנה ליד המגדל תצפית, המגדל התורן של התצפית, ומשם אנחנו נסייר רגלית בכל הרכס. לגבי החירבה שאנחנו נמצאים פה, אז עוד פעם נדבר על תקופת ההתיישבות ואיזה תקופות ישבו פה ועד איזה תקופות ולמה פה ואיזה דרכים היו כאן, וגם למעלה נראה את התצפיות. מה שאני רוצה שנתמקד בחירבה הזאת, זה, אתם רואים, זה אתר מאוד גדול, 100 דונם. את השם הערבי אני תמיד לא מעיית נכון, אז רשמתי לעצמי ביר אדוואלי, שזה באר הגפן, אבל אנחנו נשאר בעברית ונדבר על זה באר הגפן. נתאר למה הגפן היא דווקא באזור הזה, וטיולי דוד ואחיקם, הבסיס שלנו ביהודה ובחברון, ואנחנו חושבים שארץ הגפן היא באזור חברון, אבל דווקא בתקופת בית שני, בסיס היין, לפחות לבית המקדש, היה מצפון לירושלים, אז פה זה מתחבר לנו טוב. יש לנו פה בית בד, יש לנו פה בית בד תעשייתי, אתם רואים את הגודל המרשים, את ההשקעה בפסיפס. איפה רואים פסיפס? אתה רואה פה? איפה שהם עומדים. כן. פה קל לזהות. אבנים קטנות שביחד זה פסיפס, זה מעשה ידי אדם, זה לא מהבריאה. הבורות האלה, בורות של בית בד, זה מאוד גם דומה למקווה, גם עצפו שלושה מקוואות. כאשר מקווה אחד טהרה, אנחנו נעלה למעלה והוא עם שני פתחים, אחד ליורדים ואחד לעולים. זה כלומר, מקורי או משוחזר הבורות? מה? זה משוחזר או מקורי? אני חושב שזה מקורי. לא, אני... לא לא ידוע לי שבכל האתרים פה עברו שחזור. לא נראה שקמת ארכיאולוגיה עובד פה. הוא היה פה, ולפני שנים, כן. בכל אופן, יש לנו פה בור גדול שהוא בור שיקוע, וכאשר, סליחה, אני אעשה לי רגע, תעזור אותי. כאשר, אפילו יש פה קצת מים שמראים לנו שזה באמת אטום, זה נוזל משם, מגיע לבור הראשון, ופה במעבר הזה, המים הנקיים, או יותר נכון השמן הנקי, גם עובר לפה, ואם אחר כך בתקופה יותר מאוחרת, לפי העיתון, זה נראה גם שישתמשו בזה כמאגר מים, אז אפשר להשתמש שרק המים הנקיים, הצלילים יותר, עוברים לצד השני, וכמו שאתם רואים, הם לא חפרו את זה עד הסוף, אבל יש פה איזושהי מערה שנכנסת, וגם אותה רואים את הטיח היטב, ושימשה בתור מאגר מים הרבה יותר גדול מהבור הראשון. כמובן אתם רואים פה את המל, וגם כנראה שלקחו אותו לשימוש אחר, בכל אופן הוא לא קיים באזור הזה. אני מציע שפשוט נסרוק פה את החווה קצת, שנסתכל, נתרשם מהאתר הזה, ונמשיך במכוניות, שנתרחק מפה, אנחנו נהיה יותר רגועים, ואז אנחנו נדבר על שם היישוב. פה היה יישוב זוג. יישוב יהודי. פה היה יישוב יהודי, כן, זה אתר, נכון, זה מתקופת בית ראשון. אנחנו נצא, רוב האתרים שאנחנו נראה היום הם מתקופת, סליחה, מתקופת בית שני, והאתר הזה הוא מבית ראשון, ורוב התקופה הייתה מבית שני, לא, גם האתר הזה בית שני, בכל אופן, רוב התקופה הייתה מבית שני, כלומר מתקופה של שיבת ציון, התקופה הפרסית, ו...
והיו פה לאט לאט התווספו עוד ועוד יישובים עד התקופה הביזנטית, ואז ההתיישבות נקטעה באזור הזה. בכל אופן, אתה אומר בית ראשון. פה, כן, פה בית ראשון, אבל רוב השרידים שאנחנו נראה זה מתקופת בית שני. את הזיתים המאוחים, שהשמן הראשוני שיוצא מהם זה השמן, מה שנקרא הקטית, השמן שיש לו מדליקים את המנורה בבית המקדש, אבל הוא, מבחינת אחוזים של השמן, זה האחוז הזניח, ולכן הוא היצירתיב המיוחד. רוב השמן, אחרי שהזיתים מאוחים, שמים אותם בסלים, ואת הסלים שמים אחד על השני, ועם קורה מורידים ממשקל רב, ומניחים את זה, לדוגמה, אם אנחנו נדמיין שמניחים את זה בעיגול הזה, ופה מניחים סלים על גבי סלים, כאשר יש פה קורה ארוכה, והמשקולת הזאת מתחברת לקורה ולוחצת על הסלים שמפה הם מוציאים את השמן, השמן נאסף פה, וכאן כל פעם שמים עוד קד ועוד קד, וכך ממלאים את השמן. זה תהליך שיכול לקחת זמן שהוא כמובן יותר ארוך מהבל. זה דבר אחד. דבר שני, כמו שאתם שמים לב, אני נמצא בתוך מבנה. מה ההבדל בין השמן לבין היין? מתי המסיק של הזיתים? עכשיו, בחורף. בעצם, בצורה מסורתית, היום עם ההשקיה אז אפשר קצת להקדים, אבל בצורה מסורתית אנחנו מחכים ליורה או למנת גשמים יותר רצינית בשביל שהעץ ישתה את המים, ואז דווקא כמות השמן היא עולה. אז תשאלו אותי למה בדיוק מים עוזרים לשמן, אבל אני רואה שחקלאים משתמשים בדבר הזה. עצים אגב שואלים, אתה עוד יורד למטה או רק לרחבים? לא, רק לרחבים. אנחנו רק חוזרים לרחבים. ומחכים ליורה, ואחר כך מוסקים את הזיתים, והמסיק לוקח זמן מסוים, כחודש, ואז באים לבית בד. בתקופה הזאת בעצם הגשמים מתרבים, ולכן אנחנו רוצים לעבוד במקום שהוא סגור. אז לכן אנחנו בדרך כלל רואים בתי בד או במערות או בתוך מבנים, שזה מקום מקורה, וגם הגשמים לא עושים את השמן. לעומת זאת, אם דיברנו על היין, אז הבציר נערך בקיץ. בקיץ אז אפשר לבצור את הכרם ומיד לדרוך את הענבים בגת, ולכן הגתות בדרך כלל במקומות פתוחים, מקום בדרך כלל איזה משטחי סלע שהם ליד הכרמים. ואנחנו לא המציאו את המזגן, אז לכן בקיץ רצו לראות. אז אתה נתת לי להנחתה. אז אם אנחנו רוצים לשמור בקיץ על היין שלא יתקלקל, וגם אנחנו רוצים לשמור על הציוד, וגם שיהיה לנו מגדל תצפית, אנחנו אוספים את כל הדברים האלה ובונים ביחד מבנה אחד שנקרא שומרה. השומרה היא משמשת את כל התפקידים האלה, אין תפקידי הגנה ואין תפקידים חקלאיים, ואנחנו נראה פה על הרכס שיש כמה וכמה שומרות שהשתמרו במצב מאוד טוב. מי שראה את השומרה שהייתה מצפון לאיפה שהיינו קודם, אז זו דווקא שומרה חדשה. אם אתם שעושים חפירה ארכיאולוגית צריך להוציא את כל האפר לאנשהו, בשנים האחרונות ככה זה התקבע, שהם בונים טרסה יפה מסביב, ממלאים את האפר שהם מוציאים, וככה בונים כן שומרה חדשה. סליחה, מה זה כאילו הדבר הזה פה בפנים? משני. זה, כן, זה נראה מבנה משני. אני רוצה להסביר שאנחנו מסתכלים על מבנה או על שרידים, אנחנו רואים הרבה פעמים כמה תקופות ביחד. גם במאגר מים ששאלו אותי קודם, אז יכול להיות שבהתחלה הוא שימש כגת, ואחר כך הוא שימש כבית בד או יחסון או משהו כזה, ואחר כך הוא משמש כבור מים. אז זה כל התקופות שאנחנו באים אחרי שנים, אתה רואה את כל התקופות מחוברות ביחד. באיזה תקופה זה? מה? זה תוספת הרבה יותר מאחרת. זה עוד פעם, בימי בית ראשון באזור הזה כמעט ולא היו יישובים יהודיים, אנחנו יודעים על בית חורון עליון ובית חורון תחתון. היישובים שמתחילים פה, היהודים, הם דווקא בזמן שיבת ציון, כלומר אחרי גלות בבל,
ולאורך הזמן של בית שני, ככל שהמצב נקרא לזה הכלכלי משתפר, כמות היישובים פה באזור הולכת ועולה. כמובן שבאמצע בית שני אנחנו נמצאים בתקופה של החשמונאים. התקופה של החשמונאים, הרי גופנה, אזור מודיעין, שזה כן כמובן מצפון לעיר מודיעין של היום, וברגע שבית חשמונאי עולה כפורח, אז כמובן גם ההתיישבות פה עולה, ונמשך פה עד האזור, עד הזמן הביזנטי. כאשר, למה עד הזמן הביזנטי? כי ברגע שגם הנוצרים, המרכז שלהם זה ירושלים. כאשר השלטון הערבי מגיע, אז דרכי ציון שוממות, וחלק מהעניין גם של היישובים פה היה על על הדרך העולה לירושלים, שנדבר עליה מהתצפית, ולכן ככל שיש פחות אנשים שעוברים בדרך הראשית, פחות יישובים שרוצים לגור פה באזור, המצב הביטחוני מתערער והיישובים ננטשים. אבל זה יחסית, זה שהיישוב פה כזה גדול זה אופייני? זאת חורבה באמת מאוד מאוד גדולה. אנחנו נראה שיש עוד חורבות רק על הרכס הזה, יש עוד כמה חורבות. כאשר הרכס הזה אנחנו ראינו, אנחנו אמנם הגענו עם רכבים, אבל הגישה לפה היא קשה, היא נמצאת רק מהצד הזה, מצד מזרח. כאשר הדרך הראשית הייתה מצד דרום, אז זה רק אומר שיש פה המון יישובים שהם סביב הדרך הזאת. כן, כמה פחות? כלום, אפס. אז או שהם השתמשו בדיוק באותם, בחלק לפחות מהמקוואות, או ש... אבל בכל אופן בטוח שפרצה טהרה בישראל, כלומר הקפידו הרבה יותר על טומאה והטהרה. ואם אנחנו מדברים ש... ארץ היין בתקופת בית שני היא מצפון לירושלים, אז פה אנחנו נמצאים בתחילתו של של האזור עד אזור שילה. מקוואות שיש בהם הפרדה בין העולים ליורדים, זה מקוואות שיש נפוצים בירושלים עצמה וגם קצת בסביבתה. איפה שיש לא רק, גם שזה מקווה ציבורי, ואו במקום שזה מקום יותר תעשייתי, אז זה גם ציבורי, תעשייתי, שם הם מקפידים יותר. בשנים האחרונות גם עצמו בתל חברון, אפילו שהיו שתי גדרות, כלומר שלושה מקומות של גרם עלייה וירידה, אופה, זהירות. מה שעוד מעניין לציין, שדיברנו על השימוש המשני, אז בזמן הביזנטים כנראה שהם כבר לא טבלו במקוואות, לפחות לא באותם בוגרים, אז לכן אתם רואים שהיה פה איזשהו קירוי מצד שמאל שלכם, איזשהו קירוי, ואז הם משתמשים בזה רק בתור באגר מים. שאני, תוך כדי דיבור, אני רואה שהמדרגות פונות ימינה אליכם, גם באזור חברון, בחברון עצמה, הביזנטים הם לוקחים את המקווה ובונים גרם מדרגות צדדי, כנראה בשביל שיהיה יותר נוח לאסוף יותר מים, זה כל כך ברור. היהודים המשיכו לטבול, הביזנטים לא... היהודים טובלים עד היום, כן, בימי שישי זה מנהג שחדש ימינו כקדם, תחפש מעיינות באזור ירושלים. זה לא בתקופה הביזנטית, פשוט לא היו פה יהודים, אתה אומר. בתקופה הביזנטית... לא היו פה יהודים. כן. עדיין, גם בלי בית הזה חולים. טוב, אז אני שמח שמצאנו את זה, כי... לא יודע, נופל על הילד. עוד אני אבא שלו, זה אחי. טוב, זהו, מכאן, אז אנחנו נעשה כך. הנהגים יכולים לעלות בניחותה לצומת.
אפילו לא צריך למגדל תצפית, לצומת, וזו התחנה האחרונה, אז מי שנוח לו ורוצה ויש לו זמן להסתובב כבר כלפי היציאה מוזמן. אנחנו נתלעלה לאתנו, ככה יעקב אמר, לרגל המלאכה והילדים. אז זה פרשת שבוע עוד שבועיים. מי שרוצה ללכת ברגל מוזמן ללכת, ומי שרוצה ללכת... הנהגים רק מתבקשים כן להחנות למעלה. לצומת. אני לא יודע אם זה המטטין או הצמייר. והמטטין זה כבשנים, ויש כאן כבשנים. יש פה, כן, יש שם כבשן. נכון, סליחה, אני שכחתי. שם אתם רואים שיש כבשן, כבשן סיד, למרות שכבשן סיד זה לא דבר שהוא כל כך נדיר, אבל אם כבר אנחנו עוברים, אז כבשן סיד. זה פתח של בור מים. זה פתח של בור מים. פה זה שוקת קטנה. והאבן הזאת זה סתם עכשיו שם. לא, האבן הזאת זה סתם מבחר. והברזלין זה תקופה מאוחרת, תוספת לחטא. השאלה מי עשה את הבור? מי סיפר את האבן? בדרך כלל יש אפילו בורות מים שהפתח שלהם הוא מאוד צר. נכון. שלא צריך מכסה, שכאבס לא יכול ליפול פנימה, אבל זה מאוד צר. פה זה קצת יותר רחב, אז הרבה פעמים שמים איזושהי אבן גדולה מסוטטת מבחוץ. לשמור על נקיות המים, על בטיחות השואבים. פעם ראשונה שאני רואה שוקת מצמוד לבור. כן. דוד, אל תכנס את זה. מבנה מעוגן. זה פשוט, כי הוא חלבים ובשרים. כן, יוכבים מים קרים. זה אמור, כן. טוב, אז מי שהולך רגלי, כדאי שנתחיל להתקדם. מורסים. זה לחוד, זה ממל. אז תחפש עכשיו תחפור, תמצא פה עוד בית בד. תחפור מה שנקרא. הגעתי עם דביר אביב. היום אנחנו טיולי משפחות, ואז היה טיולי מטבי לכת פלוס. יצאנו לבית חורון, אבל ירדנו קודם להפיק של נחל איילון, ואז עלינו בחזרה. הראשון שהגיע לפה... עם הנשמה בחוץ. הגיע לראש המגדל. והמג"ב, הם לא הבינו מה קורה, כי הם רואים תצפית, ופתאום מישהו מסתיר להם את במצלמה, והם שלחו ג'יפ, והם לא הבינו, זה אמור להיות מגודר, מאובטח. טוב, אבל זה... ראיתי את זה במו עיניי. רק שנייה אחת. האדום לא נעול, הוא פתוח. מזוח. לך תביא את השופר. שופר? מזוח. הוא תקע שם בשופר על... מה בשופר? היינו פה 100 פעם. האיל אחד נסבך בחק... יש לנו מנהג בטיולי דוד אחיקם שאנחנו תוקעים בשופר, אז שלחתי, אני מקווה שהשופר יגיע במהרה, והסבר לשופר יהיה אחרי התקיעה. עקיבא, עקיבא יאיר, דרך השמיטה. עקיבא שמואל. כן, הוא יודע איך להגיע. טוב, אנחנו נתחיל את התצפית מצד קדמה, קדימה מזרחה. קדימה, אנחנו קדימה וצפונה קצת. טוב, העיירה ביטוניה, שאנחנו נלך עוד חרובה אחת מערב, אנחנו נדבר על השביל שעולה לירושלים ועל האזורים העיירות או הכפרים הנוצרים שהיו מצד צפון לנו, ביטוניה אחד מהם. אתם רואים פה בין הבתים החדשים, אתם רואים כמה בתים ישנים, לדוגמה פה בשיא הגובה, בניין יפהפה עם גג רעפים אדום ישן לעומת הגגות הרעפים החדשים. מאחורי ביטוניה והלאה מקדמת את פנינו רמאללה, שמתפתחת בשנים האחרונות
בצעדי ענק. הבניינים שם עולים ונוסקים, הצורה המערבית של הבנייה גם מקדמת את פנינו. לדוגמה, הם בנו בית חולים שהוא גם מגדל של כמה עשרות קומות, אבל מכאן זה יראה לכם מקום נמוך. בואו נמקם אתכם. אנחנו נלך שמאלה, נלך שמאלה, אתם רואים על הרכס שקרוב אלינו בניין עם הרבה קומות, בניין אחד, נכון? מצד שמאל, עוד שמאלה, עוד שמאלה. כן, פה הקרוב אלינו, מאחורי הגדר ההפרדה, בניין בבנייה עם 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8 קומות, וזה סוכה למעלה. ממש קרוב אלינו, מאחורה והלאה אתם רואים גם קובץ של בניינים גבוהים, כאשר הבניין הימני ביניהם הוא עם גג רעפים. ממנו והלאה, ממש ימינה, אתם רואים איזשהו קטם כאפרפר עם בניין זכוכית. אז שם בנו את בית החולים של רמאללה. תשאלו למה לבנות את בית החולים במרחק כזה רחוק? זה קצת מזכיר את הדסה עין כרם, אבל בכל זאת אפשר לבנות יותר קרוב לרמאללה, אין להם בעיות של תכנון. אז פשוט, כי אם אתם תסתכלו מצד שמאל, זה הגוש של תלמונים דולב, ולכן הם רצו לחסום את הגוש היהודי, ולכן בנו את הבית חולים שם. טוב, אני רואה שאני הולך נגד כיוון השעון, אז נעשה את זה ככה. אם אנחנו כבר בבית חולים הזה ועל הטיפה ימינה, אגרוף ימינה ולמעלה, אתם רואים שם איזשהו קטע כאי מצים, ומצד שמאל של הקטע הזה יש בניין אפור, כן, מגדל מים. מזהים? כן. אז הבניין הזה זה אוניברסיטת בירזט, כל הקומפלקס של בירזט. מהבית חולים ימינה. ימינה ולמעלה. אם אנחנו נעלה מעל בירזט ולראש הפסגה, זה בעצם הגבעה האחרונה באופק, זה גבעת של שייח' קטוואני, על הכביש שנוסע מנווה צוף עטרת לכיוון כביש ההר, אז יש שם מעבר חצוב ומעליו גשר. אז זה בדיוק המקום ההוא למי שמכיר. נלך משם כבר, אם כבר הלכנו שמאלה, אנחנו נלך שמאלה, ואנחנו רואים יישוב יהודי, בתים יפים לבנים כאלה, מסודרים בסדר מופתי, זה היישוב עטרת. מעטרת אנחנו נלך עוד שמאלה, אנחנו רואים גבעה נישאה, קרוונים, ובאמצע מגדל מים, מצד ימין יש גם איזשהו מגדל תקשורת אדום לבן. זהו היישוב חרשה, היישוב המזרחי ביותר בגוש תלמוני והגבוה ביותר פה בסביבה. אם אנחנו נלך עוד שמאלה, אז אנחנו יכולים לראות את היישוב נווה צוף, כאשר הצד החשוף החדש הלבן זה בגלל השריפה והבנייה וגם האירוע של החדירה גם היה מהצד הזה. ראש הגבעה שם, איזה יישוב זה? זה חרשה. חרשה ונווה צוף? שמאלה? שמאלה, כן. טוב, יש איזה מגדל? מה? יש איזה מגדל בנווה צוף? כן, בנווה צוף יש מגדל. מה זה? בנווה צוף זה מגדל. קוד שם? טוב. קוד זה חרשה. כן, בדרך כלל אני מביא משקפת ואז אני אומר לחדי העין לראות, אבל טוב, בנווה צוף, היישוב, זה בעצם היישוב הראשון שהוקם במערב בנימין, כי הוא התבסס על משטרה בריטית שקיימת שם. יש עוד, אני מזכיר את זה כי אנחנו נחפש עוד מבני משטרה בכפרים הסמוכים, תכף אני אראה אם אני מזהה את זה. טוב, משם ועל אנחנו הולכים עוד שמאלה ואנחנו מגיעים לגוש תלמון, כאשר אם אנחנו נתחיל מהאזור, ממנו והלאה, האזור המיוער הכי קרוב אלינו זה היישוב דולב. גם בו יש מגדל מים קצת מנצנץ, אז יש סתם מחזרת אור. זה היישוב דולב. ממנו והלאה זה היישוב נריה, נכון. ואיפה את התלמון מסתתר לנו כאן? לא, אתה רואה את שרשרת הבתים ככה נקודות בתוך העצים.
למעלה מי אמין. איזה נראה? אחרי בהמשך לדולב. משמאל הבית. לא, אני חושב שמצד ימין זה תלמון, ומעל דולה ועלה זו נריה, כי מאחורי ועלה הגבעה עם הראש דשא, מה שנקרא, זה נבי עת. אז מסתדר לי שלפני נבי עת צריכה להיות נריה. אני רואה את הגבעה הזאת מהבית שלי, אז למה לא רואה את הבית שלי? באופטיקה יש כלל שהאור שהולך הוא גם האור שחוזר. אבל טוב, אנחנו ננסה מגבעה אחרת. אמרו כדור פורח של מלבג הריקון. כן, טוב, מעל אנחנו רואים את מישור החוף. האזור ההוא הוא האזור של פתח תקווה כמדומני, אם אני לא טועה. את ראש העין אנחנו לא רואים. מה, אני רואה את הארובות של חדרה. כן, ברוך השם. טוב, אני בלי משקפת היום, אבל איך אנחנו רואים את הארובות של חדרה? אתם רואים את העץ שמולנו פה על הגבעה שלנו? את העץ אלון הקטן הזה? יופי, מעליו אתם רואים יש גבעה ויש שם שביל חום, נכון? מעליו יש שביל חום. מי שלא בזווית שלי, אז רואה את זה קצת בצד. אז מעל השביל החום הזה אתם פשוט הולכים עד האופק ומדמיינים ארובה של חדרה. אם אתם ממש מדמיינים טוב, אתם תראו כמה ארובות של חדרה. רואים, שתיתם משהו. חדרה? אולי זה רידינג? מה? אולי זה רידינג? לא, זו חדרה, זה ודאות חדרה. עוד מעט אנחנו נחפש את תל אביב. טוב. טוב, אז משם אז ראינו את נבי עת, ומה אנחנו עוד נחפש? אנחנו נלך שמאלה, אתם רואים את הבחור שעומד מצוין, אל תזוז, בדיוק איפה שהוא עומד, יופי, מעלה ועלה, אז אתם רואים את היישוב נעלה? נעלה, נכון, הוא לא ברח לי, כן, זה נעלה, זה לא נילי? נילי יותר נמוכה. פה לא, כלומר, לא בשפלה, אנחנו מדברים עדיין על הגבעות הנמוכות, אנחנו רואים את היישוב נילי, ואם אתם לוקחים אגרוף אחד שמאלה, אז שם אתם רואים את הגבעה של נילי, ומשם מתחיל כל אזור גוש דן. עכשיו, באזור גוש דן, אני מכיר את מגדל אביב, שזה איפה שהבורסה, את היעלומים, תחילת רמת גן, ירושלים קוראים לזה רכבת צפון, אני לא יודע איך קוראים לזה היום. אז זה המגדל הגבוה ביותר, איך נגיע אליו, פעם פעם פעם. טוב, אתם איתי על הגבעה, נכון? פתאום אתם רואים מגדל חשמל אפור, קצת אחרי הגבעה? יפה, משם תיקחו שתי אצבעות ימינה ותרוצו עד האופק, אתם רואים מגדל מאוד גבוה, שם זה האזור של הבורסה, פחות או יותר מרכז תל אביב של היום. את מגדלי היו וכולי, אני לא יודע לזהות אותם. כן, הם כמובן הם חצי אגרוף ימינה, אזור של צפון תל אביב, רמת אביב. זהו, עכשיו נחזור למקומותינו. העיר הקרובה ביותר, הבתים הגדולים הגבוהים הלבנים, זו היא קריית ספר, ומשמאל לקריית ספר, וטיפה בהמשך, אבל משמאל לקריית ספר, זהו היישוב לפיד, כמדומני. לפיד. טוב, ומלפיד ועלה, אז אנחנו בעצם דילגנו על כל האזור של יפו והגענו לאזור של ראשון. יש פה מישהו מראשון? כן. זה דומה לראשון? אם אתה אומר? אם אני אומר, טוב. היום ראשון ובת ים התחברו עם המגדלים. אגב, בבת ים יש מגדלים? אוקיי. טוב, אז אני לא מעודכן, אנחנו, בדרך כלל אני לא חוצה בטיולים את הקו הירוק, זה בעיה. המגדלים הכי גבוהים, היום זה בת ים. בת ים דווקא? כך שמאלה, כן. הבנתי, בסדר. טוב, בכל אופן יש לנו עוד גבעה לעשות תצפית על המערב, אז נחכה לזה. ואז בואו נדלג על אשקלון, רואים גם את הארובות של אשקלון, אתם רואים את הארובות של אשקלון, נכון? לא. ברכס... הרכס של ההר הזה יש את הכיפה הגבוהה הגדולה, ואז אנחנו יורדים לכיפקלה אחת יותר נמוכה. בצד השמאלי שלה יש איזשהו מקום בלי עצים בכלל, ושם מעלה ובאופק תדמיינו עוד ארובות, ברוך השם. זהו, ומשם והלאה, אז זה ארובות של אשדוד.
אז מצד דרום יותר זה אשקלון, ועוד קצת זה עזה. ואם עפים טילים, אז צריך לבוא לפה בלילה ותראו את ההבזקים. טוב, אז עד כאן סיור לפלשת, אנחנו נעשה עוד תצפית יותר מעמיקה מצד מערב. נחזור קצת אלינו, אז פה למטה, האמת שהיישוב בית חורון, אנחנו לא רואים אותו, הוא מוסתר, אנחנו רק רואים את הבסיס של מג"ב. ומפה אנחנו נחל איילון שזורם, או יותר נכון, הוא עומד, הוא לא זורם. לא, נראה שיש שם איזה, בטח איזה... זורם? לא, לא, אם יש שם זרימה, זה לא זרימה שאנחנו... ביור. כן, ססים אליה. טוב, היישוב, הבתים הגבוהים שמולנו, זוהי גבעת זאב, כאשר... אתם רואים את המחפורות מצד ימין ולמטה, אז יש שם כמעט חצי מגבעת זאב, נמצא היום באגן, נקרא אגן האיילות, שההמשכו זה ואדי סלמן. מעל הבתים האלה והלאה זה כבר היישוב גבעון החדשה. מגבעון החדשה אנחנו הולכים שמאלה, אנחנו רואים גבעה מיוערת ומשמאל אליה בתי וילות, זה הר שמואל, אחד הפרשיות של אריה דרעי, עזר מאוד לפתח את הגבעה, אחר כך אולי הוא שילם על זה בצורה, או שילמו לו, אבל גם הוא שילם על זה, בכל אופן הגבעה הזאת נבנתה. קבר שמואל הנביא, נבי סמואל, האזור הגבוה ביותר מצפון לירושלים, סליחה, קפצתי, מימין לגבעה מיוערת ועלה באופק אנחנו רואים איזשהו הר גבוה. מאחר שאין ערים יותר גבוהים מהר גילו באזור ירושלים, אז אני פשוט מאמר שזה הר גילו. עם המגדל, כן, זה נראה טוב, אבל אני לא בטוח, אז לכן זה נשמע לי אימור טוב. מה? את המגדל של הר גילו? אתה לא מכיר אותו, אתה לא מכיר אותו. הרכס הגבוה זה הרכס של בידו. לא, השאלה, לא, מבחינת הצורה. טוב, הלאה אנחנו הולכים בשיפולים של של קבר שמואל, אנחנו רואים את הצד המזרחי של גבעת זאב, ופה מאחורי האנטנה הממה הזאת צומת אופר, הכביש שממשיך לירושלים, ובאופק אנחנו רואים, כן, אנחנו רואים את ה... קודם כל אני תמיד מציין את המגדל של האוניברסיטה של הר הצופים. בנו לנו עוד שני מגדלים מצד שמאל, מי שקשה לו לזהות, ומצד ימין לא, זה לא אוגוסטה ויקטור, זה הכנסייה השנייה. משמאל עמוד חשמל, זה הר הצופים? המגדל של הר הצופים? כן. ואחרי זה התאומים של מהגיפה סבור. נכון, ומה בונים עכשיו באזור של פסגת זאב ונווה יעקב? כי יש שם מנוף. ירושלמים שעוסקים בנדלן? אין פה, חבל. מה? המנוף שם שמעל... זה האזור של פסגת של... זאב, על הכביש יש הרי בנייה... לא בונים. יש בנייה של... על הכביש. לא, זה יותר רחוק. טוב, אנחנו, כשאנחנו נלך פה מערבה, אז אנחנו ננסה לעשות תצפית גם מזוויות אחרות, אולי נראה עוד מקומות. עכשיו, כן, שאלה? זה שולת משאב, אם אתה רואה כתוב, זה הצד המערבי ביותר של גבעת זאב על ההר. וחוץ מזה יש עוד בעמק שלא רואים. זהו, חוץ מזה... רגע, איפה השופר? זוכרת גלעד? איפה השופר שלי? מה? השופר שלי פה. טוב, אז מי שלא רגיל לטיולי דוד ואחיקם, אנחנו נוהגים לתקוע בשופר באתרים מיוחדים או גבעות גבוהות, אז פה זה גם מקום מיוחד וגם גבעה גבוהה, אז אנחנו נתקע, ויכול להיות שנתקע בהמשך בעוד מקום. זה לזכרו של אילו של אברהם? זה לא לזכרו של אילו של אברהם, אבל רגע, איפה הדגל? הנה האש והעצים, ויש ירד, גלם. שבאת את הדגל? לא. מה? הנה הדגל, נכון.
אני מחפש דגלן? מה זה הדגל הזה? אתם חושבים שאני סתם מתקע בשופר בלי הפתעות? רק שחור חסר. מה? זה לא מצד הגאווה, מה זה? זה צבעים האלה. זה שם משמע, אתה יודע מה גדעון, אני אזכה אותך. הוא רטוב את זה, שאל לי, דטוב את עכשיו. מה זה? טוב. בוא נראה אם אני... מה זה צבעים האלה? אני מיד אדבר. זה עמוד הראשי של החלק. עכשיו, רגע, מי תהיה לי תקווה ויודע מה זה הדגל הזה? מתביישים, את יודעת. לא, הדגל אני לא זוכרת. הדגל זה שופר, אני זוכרת. מה? גם זה? טוב. זה גאווה. טוב, אז לגבי הדגל, בואו נתחיל ככה. אתם שמעתם על היישוב בני עייש? כן. עקיבא יוסף. אתה הורס לי. למה? כי בדרך כלל אומרים עייש זה תימנים, שואל איזה תימני זה, ואז אני אומר עקיבא יוסף שלזה. עכשיו זה רוסים. ובעקבות זה, אז אנשים זוכרים את השם. אז עקיבא יוסף שלזינגר ידוע גם על שם ספרו לב העברי, הוא היה מתלמידי החתם סופר. חתם סופר היה גר בהונגריה, הוא היה היום נקרא לזה לפי האוניברסיטה אולטרה אורתודוקס, חרדי קיצוני. הוא היה מחרימו אותו. ואז כי הוא נלחם מאוד ברפורמה שבאותה תקופה, אנחנו מדברים לפני כ-150 שנה, הרפורמה זלגה מאזור גרמניה לאזור הונגריה, ואז בשנת תפרש למד הוא עולה לארץ. ואז נתרגם את זה לשנות הגויים, 1870. 1870. ואת זה אני מקווה שאתה לא מצלם שאני אומר 1870, כי אז אני אקבל צעקות מטנחום. טנחום לא פה היום, זה בסדר. גם אותך הוא שיגע? הוא רבי ומורי בתאריכים עבריים. מי זה? טנחום. אבל זה לא עברי בכלל. לא משנה. זה בבלי. מה? זה בבלי, זה בכלל לא עברי. טוב. שהוא יבוא, תתווכחו. טוב, בכל אופן, אז הוא עולה לארץ, מתיישב ליד הכותל המערבי ושוקד על תלמודו. ואז הוא אומר, רק רגע, אנחנו רוצים ליישב את ארץ ישראל ולהקים פה, נקרא לזה סוג של מושבות, ואז הוא מקים חברה, אולי נפרוש שוב את הדגל, שהוא קורא לה מחזירי עטרה ליושנה. לא שס, מחזירי עטרה ליושנה, הוא היה הונגרי, בסדר? והוא קובע לעצמו דגל, שזה הצבעים שלו, שזה לבן, ירוק, ארגמן ותכלת. ירוק. ירוק. ירוק, רואים, תכלת. ארגמן ותכלת, בסדר? אז זהו, זה לא שום דגל מסוג אחר. עכשיו ככה. הוא היה חברות החבר של ראש ישיבת המקובלים בית אל בתקופתו. ששמו? מה? ששמו בתקופתו? שנייה, אני אתן לך אחר. והוא גם היה בבית דין, יושב בבית דין, כלומר היה בר אוריין מה שנקרא, ולכן אם הוא קבע את הצבעים האלה הוא לא קבע אותם סתם, אבל אני שואל למה הצבעים האלה ולא קיבלתי תשובה. אז מי שיהיה לו רעיון, אני מאוד אשמח לדעת. לא, יש כל מיני הסברים קבליים. כן, אני רוצה תשובה... מה יש פה? לבן, ירוק? ארגמן ותכלת. רק שתדע שהחרדים של אז החרימו אותו והוא היה בחרם. שנייה, לא סיימתי. ואז, אנחנו יכולים לדבר עליו שעות, אבל אנחנו לא נגיע לקצה, חבל. אז בכל אופן, אז הוא בשנת תפרש למד גימל כותב חוברת. שגם נקראת מעלה, ששם הוא מתאר איך צריך להקים מושבות בארץ ישראל. קראתם פעם את הרצל? איזה? אז נועד להם? כן? אז בכל אופן, הרצל הוא מתאר סיפור, וכולם היום אומרים שהוא חוזה המדינה, אבל הוא מתאר משהו כזה מאוד כללי. אני חוזה רכבת, אני חוזה ככה, אני חוזה ככה, אבל לא משהו פרקטי. הוא למרות אותו רב, אז הוא ממש נותן... כמה משפחות צריך, ואיך, ואיזה בית ספר, ואיזה חברה קדישה, ואיך להתייחס לאנשים, ואיך להתייחס לשלטון, למה, ואיך למדינה, להתייחס למדינה לביטחון. מה? הוא מדבר על זה, אז הוא היה מדבר על התיישבות, הוא לא דיבר על מדינה, אלא הוא דיבר על איך להקים את ההתיישבות, להתחיל עם זה. זה יותר פרטי של כל יישוב ויישוב. כן, עכשיו לא רק זה, אלא שבשנת, בבוקר לך, בשנת תרלך, הקימו את... פתח תקווה. נכון, אבל בפתח תקווה, אתם יודעים שבשיר הזה חלק הוזכר, חלק חסר. וחלק לא הוזכר, פוליטיקה הייתה תמיד. בכל אופן, אז החבר'ה של פתח תקווה, שכן מוזכרים בשיר,
דוד גוטמן היה חבר שלו, עוד רצה להקים איתו מושבו דווקא באזור חברון, והיה להם שם בעיה, כמובן דווקא בעיה פנימית עם יהודים. בכל אופן, הבאים החבר'ה של פתח תקווה ואומרים להם, אנחנו רוצים להקים את מה שיהיה לימים פתח תקווה, אבל חסר לנו כסף, ולכן הוא תורם 10% משווי הערך של הקרקע של פתח תקווה ועולה איתם לשם. ואז זה היה בשנת תרלח, ואז הם עולים בשנת למתת, ואחר כך יש את הסיפור עם השמיטה. הם שומטים כהלכה ולכן הם חוזרים לירושלים ואומרים שהם נטשו את פתח תקווה, אם אתם מכירים את הסיפור. בכל אופן, אז חוץ מזה שהוא היה חדשן בענייני מושבות, הוא היה חדשן בכל מיני עניינים אחרים. הממונים על הכוללים בירושלים לא אוהבים את זה, כי הם פוחדים שהכסף יזרום למושבות ולא יזרום אליהם. ולכן הם התחילו להתנצח איתו, היו לו כל מיני מאבקים וכל מיני דברים. ובסופו של דבר שמו איכשהו נשכח מלב בצד הזה, כי הצאצאים החרדים שלו לא רוצים להזכיר את הצד הציוני שלו. מצד שני, הציונים לא רוצים להזכיר שבעצם מישהו מקימי מהראשים והבולט, הוא היה אפילו, אפשר לקרוא לזה הרב הראשון שם, אז הוא היה ממש מתנגד חריף לכל הרפורמה ונחשב אחד הלוחמים הגדולים ברפורמה בתקופתו, ולכן איכשהו נפל בין הכיסאות ונשכח מלב. עכשיו, למה אני תקופה בשופר? כי הוא היה מסייר לפני שהוא הקים את פתח תקווה, הוא רצה להקים, קודם כל האמת שהוא רצה להקים את המושבה הראשונה באזור חברון, ואז הוא היה מסייר בראשי חודשים לחפש קרקע מתאימה להתיישבות, וזה מצד אחד שאנחנו מטיילים, ומצד שני התקיעה בשופר ביום שישי, זה הייתה משהו שהיה בימי בית שני להזכיר את העם על לפני כניסת השבת. אז חיברנו את הדבר הזה, אנחנו תוקעים בשופר, מחברים את הדברים האלה. והקיבה שקשור כל האזור? מה? לא, לא. הוא מן הסתם, הוא הסתובב בהרבה מקומות, הוא גר בירושלים והיה... יש מצב שהיה גם פה. הוא היה גם פה. כן, יש עליו הרבה סיפורים, איך הוא רצה לשמור על הביטחון של פתח תקווה, קרא לחלק מהקבוצה שתשמור לוחמי אל וחלק שומרי אל, אלה ששומרים בפנים ואלה שרוכבים על הסוסים בחוץ, הוא דווקא רכב על הסוסים בחוץ. אז היה דמות מרשימה, ומי שרוצה לקרוא עוד, יש את הרב גוגל, שהוא יכול להמשיך ולתת מידע על הדבר הזה, ומי שרוצה יכול לפנות אליי. מכאן אנחנו ממשיכים הלאה. יש את החוברת גם שיצא, זה מאוד מעניין, אבל היא ארוכה, ועדיף לכם לקרוא את התקציב. טוב, מפה אנחנו נמשיך הלאה. בעיקרון אנחנו הולכים על הרכס לכיוון מערב, כאשר הקצה שם זה שייח' זייתון. יש כמה חירבות שהן מצד צפון. אנחנו נלך מערבה, נלך פחות על הכביש, יותר בשטח במרכאות, לאזור הקבר שייח' שם, ובחזור נחזור דרך הכביש שיהיה מגוון פחות או יותר. בכל אופן, אנחנו נחזור לרכבים ב-12:30. מי שרוצה להסתובב יכול, אבל אנחנו צריכים לצאת ביחד בשיירה 1:12:30, שיפתחו לנו את השער, הוא היה פתוח, אבל אל תבדקו שיפתחו לכם את השער, אז נמצא ביחד. טוב, רגע, איפה הרמקול? להגיד תודה לשי לסלו, הראשונים שהגיעו, האוטו הגיע בבוקר, הוא נתן את כל הכובעים ואת כל המדבקות, והוא בעצם הקים את מטיילי בית חורון. הם קבעו לעצמם מטרה להפוך את כל הרכס הזה לשמורה, שאם נחשוב על זה, זה בעצם הספארי הכי גדול בארץ. כל הרכס הזה מוקף גדר מסיבות ביטחוניות, מצד צפון גדר מערכת ממש, מצד דרום זה כביש 443 שגם הוא ריתחו אליו גדר, ובעצם כל האזור הזה הוא סגור כמעט לכולם. בקריצה אני אגיד לכם ש אני חושב שיש כמה פרצות בגדר מכיוון 443, אז אפשר להיכנס לפה רגלית. שאלה גם אחר כך איך יוצאים, אבל בכל אופן זה הופך את המסלול להרבה יותר קשה ללכת ולחזור. גם אני חושב שאפשר להיכנס מצומת עופר. מי שמנסה, אז אולי יכול לשלוח במייל עדכון. מכאן אנחנו נמשיך בעצם לקצה הרכס, לשייח' זייתון שנותן לו את שמו.
כשאנחנו הולכים פה על הרכס, טוב, אנחנו בתוך המבנה, אנחנו לא רואים שמצד דרום זו הדרך העולה לירושלים. בציול הקודם של המתים פה מצאו עדיין שרידים במלחמת העולם הראשונה. הבריטים רצו להגיע לירושלים מכיוון צפון מערב, כלומר מהכיוון שלנו, וכאן ישב כוח טורקי שרצה, שבעצם גם הצליח לעצור את ההתקדמות שלהם. ההתקדמות שלהם לירושלים עוכבה בכמה חודשים, ועד שהדיוויזיה הבריטית העשירית, שרובה הייתם פרשים, סללו להם דרך, או פרצו להם דרך באזור של בידו. הרכס של בידו זה הרכס שמוביל לקבר שמואל הנביא. אז פה בכל אופן יש שרידים של פגזים של הטורקים. אז מי שמוצא פגזים, אני לא יודע אם מותר לגעת בזה או לא, אבל נראה לי שהם עושים את תרמילים, כי הם יראו את זה מפה. לא, מוצאים את זה למטה, בוודי. טוב, תרמילים ונפלים זה דבר שונים, אבל עדיף לא לגעת. לא, זה, א' זה רואים אותם בוודי, כי הם יראו את זה למטה לבריטים, רואים את הרסיסים של המתכת. מה שאתה מוצא זה רסיסים מתכת שהם יראו למטה לאנגלים. כן, לא פה, אני הבנתי ש... יכול להיות שגם פה תמצא. אני אישית לא מצאתי אף פעם. עכשיו פה צבא, אתה יודע, יכול להיות שתמצא משהו, אבל... זהו, ואם כבר מדברים על נושאים צבאיים, אז תדעו שכל הרכס הזה תוכנן שיהיה פה את הבסיס המטכ"ל, כלומר הקריה הישראלית שהיום יושבת בתל אביב, הייתה אמורה לעבור לפה. בינתיים זה עוד לא קרה, אולי שמורות הטבע יהיה יותר טוב. אז אנחנו, מי שרוצה עוד קצת להתרשם מהמבנה הזה, ואנחנו נצא עוד כ-5 דקות. מה זה ה... תירה של הערבים מהכפרים הסמוכים לכביש 443, שבגלל שלא נותנים להם לנסוע על 443, אז יש להם קשיי תעבורה. אז הכביש הזה הוא מוביל מי שני בגז. מה? לא. רציתי שיבואו חבר'ה מהוועדה האחרונה, שיראו שאפשר לפתוח את הכביש הזה בביטוניה, ואוקיי ביטוניה, שידעו על מה אנחנו מדברים, כי הם לא נמצאים פה. עוד עולם, פה רואים את זה, עוד עולם להגיע לכאן. כדי להגיע לכאן. אז השלמה תצפית, נשארו לנו עוד כמה דברים, אבל לפני זה אני רוצה לדבר על הכבישים. על הכבישים. טוב, אז אנחנו כבר, אם אנחנו דיברנו על גבעון, בעצם אנחנו לא רואים אותם מפה, אבל ליד קבר, ההר של קבר שמואל, מה שמכונה נבי סמואל, אז משם יהושע כבר רודף אחרי כל עממי כנען שבאו להילחם כנגד גבעון, כנגד הגבעונים, אז הוא רודף אחריהם מהאזור של גבעון, קבר הר שמואל, לעמק איילון. שהם ברחו במורד הטבעי לעמק איילון עם האמרה המפורסמת שמש בגבעון דום וירח בעמק איילון. אח שלי שאל שאלה הגיונית, אנחנו יודעים שהשמש מובילה את הירח, נכון? היינו. כלומר, אם אנחנו עכשיו נהיה לקראת שקיעה, אז השמש תהיה בצד מערב והירח יהיה בצד מזרח, כי הירח גם זורח. מה? לכן הסיפור היה לקראת זריחה ולא לקראת שקיעה. שמש בגבעון דום וירח בעמק איילון. שזה יותר מערבי. שהירח צריך לשקוע במערב. אבל ההתקפה הייתה בשמורת האחרונה. בסדר, ואז? זו התשובה, אז זה הפוך. השמש זרחה, לא שקע. אבל דום זה לא... אז למה דום? יהושע התקיף. אל תעלי עדיין. יהושע התקיף ממזרח למערב. תסיימו את זה. כן? תעלי אחר כך. והשמש, זה מתקיפים תמיד בארבע בבוקר. נכון. זה לא מה שהפרשנים... השמש בדיוק התחילה לזרוח. הפרשנות שלי. אז הוא ביקש שהשמש תישאר, כי תהיה לו... לא יודעים שמש בעיניים ואתה עם הגב לשמש. אז אתה יכול לרדוף יותר בקלות. זה הסיפור. אל תעלי עוד. חכה שנייה.
תני לנו מזג אוויר טוב. ולא לעבור אותי לבין שאלה שם. מי, איפה זה, מי העלה את ההשערה הזאת? זה לא השערה, זה פרשנים, זה קלאסי. זה לא כזה... טוב. יפה. זה אפשרות. מה? זה אפשרות. זה הגיוני. לחימת לילה בזמן הקדום, זה לא היה דבר רע. כי מתחילים תמיד להתקפה ב-4 בבוקר, לא גם בזמננו, ב-4 בבוקר, שומרים הכי עייפים. תמיד רואים, שומרים בשמורת האחרונה, תמיד תדעו שזה הזמן הכי מסוכן. גלעד שליט, ראה מקרה גלעד שליט. יש לי רק קושייה אחת, טוב, לא נעשה עכשיו דיון, אבל רק קושייה אחת. אם זה היה בתחילת הבוקר, אז למה הוא צריך לפחד שהשמש תשקע? אז מצוין, יש לו את כל היום. לא, שייכו את המרדף. אבל התפילה הייתה שמש בגבעון דום, שהיא תעמוד. אז הוא אומר, משהו שהשמש לא תשקע, שהשמש לא תעלה. אבל מה, הוא ידע מראש כמה זמן יהיה? שהשמש לא תעלה יותר. טוב, בכל אופן... אבל זה מעניין, צריך לראות את הפסוקים. הקושייה בעינה עומדת, איזה פרק זה ביהושע? מה? אני לא יודע, אבל... יש פה מישהי מגוגל, תשאל אותה. פרק ביהושע. אז זה דבר אחד. דבר שני, דרך העתיקה לירושלים, אז אנחנו היום רגילים לכביש מספר 1. כביש מספר 1 זה תוואי יחסית חדש מהתקופה ודיאלי הטורקית, 150 שנה, כן. הדרך העתיקה עוברת פה באזור מעלה בית חורון, כאשר המעלה עצמו אנחנו כבר נמצאים מעליו, כן? המעלה ואתם רואים את הגדר, את הכפר שהוא ממש מעל המעלה, ושם זה המעלה הקשה. וזה גם, אנחנו עוד מעט מתקרבים לחנוכה. הקרב השני של יהודה המכבי היה במעלה בית חורון, ומפה אנחנו מבינים שאם יהודה המכבי מחכה להם למעלה, אחרי העלייה הקשה, אז הם עייפים וקל לו לתקוף אותם. איפה המעלה? מה? הוא מוסתר לנו ברכס של בית חורון המערבי שלו, זה בתוואי של 443. היינו נוסעים אחרי ששת הימים, היינו נוסעים משם דרך הכפרים. וזה גם מובן שאם היוונים רוצים להגיע לירושלים, הם מגיעים מהאזור שיותר תומך בהם. אז קודם כל הם רוצים להגיע מכיוון צפון, מכיוון של מעלה לבונה, ושם יהודה המכבי תופס אותם בוואדי חרמי. אחר כך הם מנסים קצת יותר דרומה מהכיוון הזה, וכאשר הם נכשלים פה, אז הם פונים דרומה רחוק, עולים באזור של העלייה של הדורה של היום, פחות או יותר כביש חוצה יהודה, ומגיעים לאזור חלחול, ששם הקרב של בית צור, ומשם אחרי שהם ניצחו את בית צור, הם התקדמו לכיוון אל עזר של ימינו, גוש עציון, ושם היה קרב מפורסם עם הפיל. זה עוד חודש, תזכרו את הסיפורים האלה. כסלו, חנוכה. איפה הפיל אמרת? מה? איפה היה הפיל? הפיל היה באזור אלעזר, בגלל זה קוראים לו אלעזר. אלעזר, אלעזר שהפיל נפל עליו. כן. טוב, ואם דיברנו על התותחים הטורקים, אז אם זאת הדרך, אז מכאן יושבים את התותחים, וברור שכאן הם חוסמים את העלייה של הבריטים לירושלים. שמע, זה מאוד הגיוני מה שהם אמרו. ולכן הבריטים היו צריכים לעלות ברכס של בידו, שזה הרכס הדרומי. יכול להקריא? מסתבר שבאמת המלחמה הייתה בלילה. ויבוא עליהם יהושע פתאום, כל הלילה עלה מן הגלגל. זאת אומרת שבלילה הוא עלה מהגלגל והתקיף כנראה בלילה. ויומם השם לפני ישראל ויקה מכה גדולה בגבעון, וירדפם, כנראה בהמשך הלילה, כמו שהוא אומר. וירדפם דרך מעלה בית חורון ויקה עד הזיקה ועד מקדה. ויהי בנוסה מפני ישראל וכו' וכו', השליך עליהם אבנים גדולות וכו' וכו'. על גביש. אז ידבר יהושע ואמר לו שמש בגבעון דום. אבל עדיין הוא היה צריך להתפלל את התפילה הזאת לקראת לילה ולא לקראת יום, אבל בוא נשאיר את זה ככה. נשאיר את זה בשלב זה, נמשיך. יש את המייל ואפשר להתכתב במייל. אז זה לגבי הדרך העתיקה, ואז הבריטים עולים לכיוון רכס בידו, ואתם יודעים שגם היה קרב גדול באזור של נבי סמואל. יש ספר על תצלומי אוויר עתיקים ומחודשים. אז שם יש הרבה תמונות מהעמדות של הטורקים בנבי סמואל, ועד היום וגם אחר כך הירדנים גם ביצרו את המקום הזה. והאמת שגם במלחמת ששת הימים, אז צה"ל עלה לכיוון נבי סמואל, שהוא הגיע לירושלים.
שדילגתי על על הפרשות של מלחמת השחרור, כן, ששם תקראו את מילשטיין, כן, בדיוק, ועל על הסיפורים של בידו, מה? על הסף של נבי סמואל ועל הפקרת הלוחמים שם וכולי. הפגים המהוללים. טוב, אם אנחנו מתקדמים לכבישים של ימינו, אז בעמק איילון אנחנו רואים יפה מאוד את את הגשר של הרכבת. אז שם זה מודיעין? כן, שם זה מודיעין, הגשר של הרכבת. בצד שמאל הוא נכנס למנהרה הראשונה, משרשרת המנהרות, שהתוואי אמור להיפתח בפסח, נכון? זה הרכבת החדשה? אבל אמרו שדחו את זה, לפי מה שאמרו. לא, דחו לפסח. דחו לפסח. אבל לא אמרו איזה שנה הפסח. לא אמרו איזה פסח. הרכבת לא קשרה לפסח. אז פה אנחנו רואים את היישוב בית חורון ממנו יצאנו. זה גם בית חורון? זה הכביש שנסענו בו, כן. לא. איך אומרים? לא היה נראה שהוא כך גדול. מה? לא נראה שהוא כך גדול. הבית חורון זה עד הבתים האדומים, ואחר כך זה המחנה של מג"ב, זה ה... עכשיו בסיס טירונים שלהם, או אם... מה יכול לכם? בסיס הכשרה. לא בקי. טוב, אז עמק איילון, בעמק איילון יש את היישוב מבוא חורון, ואנחנו רואים את מכבים רעות, שזה האזור היותר ירוק, ומימין את מודיעין, שהיום, כמה שאני מבין, זה מכלול אחד, עירייה אחת. ומאחורי מודיעין אנחנו רואים, שים עליו לוד. איפה אתה רואה את לוד? רמלה לוד. אז איפה גינתון? באמצע איפשהו. אני רוצה לראות את הבית. את לא תראי, זה למטה. שתגיע הביתה, נסתכלי לפה ותגיד לך בית, כן, כן, נמצא את זה בין כל הגבוהות. תראי דגל, דגל, תראה דגל. ליעקב יש דגל, אתה יכול להשאיר? רואים את, טוב שהזכרתי, צריך לצפוע גם פה. ואתם רואים את המסלול הראשי של שדה התעופה בן גוריון. ממריא לכאלה לבולגריה. אני מדברים לבולגריה, כבר הבעיה. פס השחור הזה? אם אתם תישארו פה עוד כ-4 שעות, אז כל המטוסים שהם מגיעים לפני שבת ונוחתים, אז הם עושים את הסיבוב המזרחי. איפה אתה רואה את המסלול? אתה רואה את ביתר עילית? את הגבעה השמאלית שלה? ועל הגבעה השמאלית שלה, אתה רואה, תלך, אני יודע, שתי אצבעות למעלה, אתה רואה קו שחור. קו של הרכבת שלו. קו שחור שהולך ימינה. טיפה סופרים. הרכבת הגעת אז, היה בעזה, היה בבאר שבע. איך אמרת? ביתר עילית? גיאת ספר, הוא מתכוון. גיאת ספר, סליחה, אני בעבר. אתה מתכוון גיאת ספר, ביתר עילית לא בכיוון. אתה רואה את המסלול הזה? זה מדהים. בסדר, אז אם... בסדר, היום נקרא קריאת ספר. מה זה? זה אותו הדבר? כן. מפה אפשר לראות גם את שוהם. פשוט החרדים לא אהבו את השם כמודיעין בתוך השם שלהם. למה? שוהם. להבדיל. כן, אני רואה. כן, עכשיו ככה. אתם... כאילו נכנס לבתים של תל אביב. באמת? זה הקו הזה שדיברתי עליו? מה? עכשיו, טוב, אז קריאת ספר, מימין לשדה תעופה זה צריך לאזור, להיות אזור יהוד, נכון? יהוד פתח תקווה. לא, פתח תקווה היא הרבה יותר ימינה, אבל זה יהוד, פתח תקווה היא צריכה להיות שם במגמה ימינה, ושם רואים את שוהם, את שוהם אנחנו רואים טוב, ואת אלעד, את אלעד. אתם רואים? ומלפני אלעד זה נעלה. זה ראש העין אחרי זה אתה רואה גם? שלא רואים. המגדל של נילי. מה? את ראש העין רואים גם? את ראש העין לא רואים מפה. זה היה היום בבוגר, זה ראש העין. לא רואים מפה, ו... וככה, אז האזור שם זה כבר סבא. אבל איפה חדרה? הרובות נעלמו. הרובות יכול להיות שבגלל ה... הרעות, ככל שמתחמם, אז גם עזה נעלמה.
תעלם. אנחנו רוצים שהיא תעלם, נכון יעקב? תתעדק. תעלם, תעלם. לא, אנטנות זה בית מייל. זה בית מייל? לא, שמה. כן, כן. שמה, שמה. ברכס אחרי זה. כן. אז אם ככה, הרכס, האנטנות האלה זה צריך להיות... המסרק מה שנקרא. האנטנות זה המסרק הישראלי. איפה המסרק של קטנה? זה אולי זה, הנה, הנה. גם שם יש אנטנה. מסרק קטנה, יש אנטנה ומסרק... במסרק שלנו כבר שרפו אותו מזמן. זהו. עם הסורפי. מה? כל מה שיש, הם סורפי. זה נחל איילון. הכביש פשוט חוצר אותו. מתחתנו זה ערוץ של נחל איילון? כן, אתם רואים פה את הביוב זורם. מי שלא ראה קודם, אז עכשיו רואה את הביוב זורם. איפה? כן, כן, רואים את הביוב זורם. כן. מצד ימין של הכביש. הכביש חותך אותו, לדעתי. מצד ימין לימין. בערוץ הדרומי, שם, איפה שמסבח וכל אלה שם, שם זה הערוץ המרכזי של האלה, נכון? מכירים את זה? זה הקטע העליון. ואדי סלמן. ואדי סלמן. טוב, אם אתה מזכיר לי כבר, אז אם נחזור לתקופת ההתנחלות, ובזה נסיים את הסקירה, אז לפי אהרון, הגבול שבין בנימין לאפרים, הוא בוואדי סלמן, שזה עוד... וואדי אחד, דרומה. עוד יובל של נחל איילון, שהוא... זה אין הראשי נחשב. נדמה לי שזה הראשי. הראשי, בסדר? אז הוא מדרום אלינו, כלומר, אנחנו נמצאים פה, אמנם זה היום נקראת מועצה אזורית בנימין, אבל אנחנו נמצאים בנחלת אפרים. רשום כאפריים? בית חורון? בית חורון זה כנראה ממש היה... ערים המובדלות. עבדי עבר ממש פה בנחל. אבל זה יפה. טוב, עכשיו ככה, יש לנו... לרכס הזה? זה רכס הראש או זיתון, כי השייח הזה נקרא שייח זיתון. זיתון זה זיתים, הזיתים האלה הם... הם צעירים, אבל... זה פונס, ביידיש זה פונס. כן. זה פונס. ומפה גם רואים, אני רואה שנפתח לנו, רואים את בר חצור. הנקודה הגבוהה בשומרון, אתם רואים את שני האנטנות ואת הקרמבוים של האוויר. כן, כן, וואו, רואים את זה. של האוויר. יבאות. איפה הקרמבוים? מה, לרקות? זה הציר של הענן? תוסר. לא, לא, לא. אז מה זה העיגול שם? שם, שם. טוב, העיגול הזה זה... זה המקדם אתה רואה את הקרם בסדר. עוד משהו לכיוון הזה אתם רואים את הכניסה בעצם לרמאללה. הכביש שעולה מהעמק, אז הוואדי הזה זה עין עריק. אל עריק הוא עוד יישוב שהיה פעם. זה גם מצלמה? כן, מצלמה פשוטה. אבל אני פעם ניסיתי לצלם עם מצלמה כזאת. זה היה להיות יותר גבוה לכנסייה. איפה עין עריק? את עין עריק לא רואים כי היא בתוך הוואדי. אבל היא מובילה לאזור של דולב. אז זו הכניסה בעצם המערבית לרמאללה, כאשר היום הרמאללה וביתוניה זה ביחד... הר חצור, לא? מה? האנטנה... מה, באופק זה בעל חצור, והאנטנה פה באמצע רמאללה זה אנטנות... אני לא מבין, יש פה מישהו מבין באלקטרוניקה? זה נראה כמו שידור טלוויזיה או רדיו. איפה אתה באמצע רמאללה? משמאל לבניין התכלת. זה נראה את אנטנת שידור. מגדל אייפה, זה פעם דאווין. למה? יש רדיו רמאללה. תמיד היה חזק. יש שיר על זה, לא? רדיו רמאללה. כן, אז זה ה... זו האנטנה. זה הבניין התכלת? מה זה? הבניין התכלת... זה אחד מה... אתם יודעים, בשנים האחרונות רמאללה אתכם הפכו לערים... מודרניות, מפותחות, כלכלית, עסקית. מה? אני לא יודע, אבל בינתיים אני מכיר פה ושם כל מיני שמסתובבים שם ודי בביטחה. לא,
אני לא ניסיתי, ואני לא אגיד שאני ממליץ, אבל שמעתי גם על כאלה. זהו, טוב, עכשיו מפה אנחנו פחות או יותר עד 12:30 צריכים, הכי מאוחר ב-12:30 צריכים לצאת.